4 firebombs, 11 stone throwing incidents, and 1 shooting attempt, altogether 16 terror attacks this week alone, and 360 from the beginning of 2019. Hey, hey, don't get me wrong, life here is great. Judea and Samaria is full of great restaurants, beautiful getaways, and our children have a happy childhood, just like the children of our Arab neighbors. So if you're ever in Ariel City, you gotta come here and taste the hummus. But alongside our normal lives, there's the constant threat of terrorism. Our homes and children are targets for terrorists trained to believe that killing a Jewish civilian is a righteous thing to do. A few years ago, a Jewish mother was driving with her 3-year-old daughter when suddenly a rock hit the car. Hello. אדל ביטון, בת 4, נפטרה הערב בבית החולים שניידר לאחר סיבוכים של מחלת ריאות. לפני כשנתיים היא נפגעה בפיגוע בכביש חוצה שומרון. ובעקבות הפציעה הזו היא למעשה נשארה מחוסרת הכרה עם יכולות מאוד מאוד בסיסיות. בעקבות סיבוך של דלקת ריאות, תוך יומיים היא החזירה את נשמתה לבורא ונשארנו כאן כאובים, חסרים, פצועים. אני יודעת בליבי שכל אחד הגיע למסע, ואדל הגיע לכאן למסע של חיים. במסע הזה היא בחרה אותי להיות לה לאם. התרפיה הכי טובה היא האמונה למעשה. אני מסתכלת על חצי הכוס המלאה ואני מסתכלת על הטוב הקיים בחיי, זה בהחלט לא מובן מאליו. גם מתוך הרע צומחים דברים טובים. כל אחד יכול לצאת מתוך המעגל הפרטי שלו ולהשפיע ברמת החסד, ברמת הנתינה. אז במקום להתבצר בתוך הכאב שלנו, החלטתי להקים מיזם חברתי הקורא לשם אדל, אני דואג לאחר, שלמעשה המטרה של המיזם החברתי הזה זה לסייע למשפחות שאיבדו אדם יקר בטרגדיה, ואנחנו מעניקים מעטפת רגשית תומכת. אמנם בורא עולם לקח ממנו את הדבר היקר לנו מכל, אבל הוא לא לקח ממני ומאיתנו את הזכות לבחור בחיים. ואנחנו בוחרים בחיים מתוך הודיה על מה שיש לנו כאן. ברוך השם נולדו לנו עוד 2 בנים לאחר האובדן של אדל. ברוך השם יש לנו משפחה נפלאה, קהילה מדהימה, עם ישראל תומך ומחבך. וכאשר אני מסתכלת על כל הדברים הללו מסביבי, אני אומרת תודה. Thank you, Adva. Thank you for watching. If you wish to see more of these videos in the future, please consider supporting Boomerang.